שלום לכולם. השבת נקרא פרשת יתרו. יתרו נקרא על שם שיתר פרשה אחת בתורה. חז"ל מסמנים את הפרשה מ"ואתה תחזה". יתרו רואה את משה רבנו קורס תחת הנטל הכבד של לשפוט את העם, והוא מציע באמת להקים בתי משפט לפי מדרג של שרי אלפים, שרי מאות וכו'. אבל חז"ל מציינים את הפרשה שיתר יתרו מ"ואתה תחזה". חז"ל לא מציינים את הדברים הראשונים שאומר יתרו, לא טוב הדבר אשר אתה עושה, נבול תיבול, את זה לא מציינים חז"ל כיתור הפרשה, רק מ"ואתה תחזה". הווה אומר, למתוח ביקורת, להגיד מה לא טוב, זו לא חוכמה גדולה. החוכמה הגדולה והיתרון הגדול זה לתת עצה נכונה מה כן לעשות, ביקורת בונה ולא ביקורת סתם. שבת שלום.